שלום סטודנטיות וסטודנטים יקרים. אני שמחה מאוד לפגוש אתכם בפעם הראשונה, אבל זאת שהיא רק מתחילה הרבה מאוד פגישות נוספות שיהיו לנו בדרך זו או אחרת. מקווה שמהר מאוד נוכל גם להיפגש פיזית, אבל אנחנו לא ניכנע לשום דבר שמונע מאיתנו להיפגש, ואנחנו ננצל את כל האפשרויות להיפגש, לדבר ולהכיר אחד את השני. אז שמי דוקטור מיכל שפירא, ואני ראש החוג שלכם, ואני מאוד מאוד מתרגשת לדבר אליכם עכשיו. אתם יודעים, בכל שנה, כאשר אני פוגשת את הסטודנטים והסטודנטיות החדשים, אני תמיד מתרגשת, בגלל שזאת קבוצה חדשה, שאני בעצם יודעת שהתחלתי את האינטראקציה איתה, אבל אני גם יודעת, מהניסיון המצטבר שלי לאורך השנים, שאני רק מתחילה את המסע הארוך הזה איתכם, ואתם למעשה תיפגשו איתי גם בהמשך, גם בסיום התואר הראשון, חלקכם גם בסיום התואר השני, וחלקכם הגדול גם מה שנקרא אחר כך במהלך הקריירה שלכם. אז אני כאן רק בשביל להתחיל את המסע הזה יחד איתכם. אנחנו ניפגש ממש ממש בקרוב ביום אוריינטציה, שבו תקבלו את כל המידע הדרוש לכם לגבי תוכנית הלימודים שלנו, לגבי הדרכים שבהם אתם נכנסים למעשה לשיעורים בשלב הזה המקוונים. מאוחר יותר אני מקווה שאנחנו גם נוכל להיפגש פיזית. אבל יחד עם זאת, אני תמיד נזכרת בהתרגשות שפקדה אותי כאשר אני התחלתי ללמוד. אז חברים וחברות יקרים, אני יודעת שמבחינתכם, זהו יום מאוד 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 מרגש, מכיוון שאתם למעשה עושים עכשיו את המעבר הזה מלהיות אנשים שאינם חלק ממערכת אקדמית, לכאלה שהצהירו לעצמם שזה החלום שלהם. הם רוצים להיות חלק מאותם אנשים בחברה הישראלית והבינלאומית כמובן, שלמעשה רוכשים לעצמם כלים על מנת לטפס במעלה הקריירה שלהם. אז אני יודעת שאתם מתרגשים, אני פה מתרגשת יחד איתכם, כל המרצים שלנו מחכים לכם, ועם תוכנית לימודים באמת באמת טובה, מעניינת, מרתקת, אקדמית ויישומית. ואני מאחלת לכולכם בהצלחה, ורוצה לומר שאני כאן בשבילכם.